אנחנו נתקדם בהלכות שבן אדם משלם מראש ומקבל הנחה, בעצם ישנו ההלוואה ששלמת מראש, לפני שאתה אמור לקבל את המוצר, ואתה מקבל הנחה, אז אמור להיות בעיה של ריבית. אז נתקדם עכשיו מה ההלכות במסים. למשל, בארנונה יש בכל ערים שבתחילת שנה, אם אתה משלם די חודש בחודשו, זה מחיר הרגיל. אם אתה מקדים לשלם בתחילת שנה, אתה מקבל הנחה של 3%, 5%, האם זה לא בעיה של ריבית. אתה משלם לפני הזמן, תחילת השנה לכל השנה, ונותנים לך הנחה. התשובה היא, בארנונה אין בעיה של ריבית, כי זה לא חוף שנוצר שאתה לבית, או אפילו קנית ואתה חייב לשלם, או עסקת בן אדם, לקחת את השירותים שלו, ואתה חייב לו לשלם. מגיעה המדינה והעירייה, ומחייבים אותך לשלם, אתה רוצה ולא רוצה וכדומה, גם אם במקרה נותנים לך כאלו שירותים כאלו ואחרים, זה, אתה לא מקבל את התמורה במחירים שאתה משלם, וגם אתה לא מעוניין בכל הדבר הזה ובצורה שזה נעשה, רק מכריחים אותך, והם יכולים להכריח אותך. אז ולכן, זה שאומרים לך, אם אתה תשלם היום, תשלם ככה, אם תשלם אחר מכן, תשלם יותר, אין בזה בעיה שריבית בארנונה, אותו רעיון בתשלומי מס, אין בעיה שבן אדם משלם מראש ומשלם פחות מס, כי זה לא חוף שנוצר בשביל שבן אדם חייב או צורך משהו. זה מחייבים אותו לתת, ואומרים לו, אני מחייב אותך היום לתת קצת פחות, ולאחר מכן יותר, אז זה לא בעיה של ריבית. צריך לדעת, גם כשבן אדם קונה מוצר, והוא כן חייב לשלם כי הוא קונה מוצר, והוא משלם מראש והוא קיבל הנחה, אז מה יעשה עכשיו? הוא הזמין לצורך העניין 5 ארונות, והיות שהוא שילם מראש את כל הכסף, הוא אמור לקבל את הארונות רק בעוד חודשיים, בעוד 3 חודשים, הוא קיבל 5 במחיר 4. אז בסדר, נעשה באיסור. ועכשיו אמור לקבל ארונות. כמה ארונות הוא יכול לקבל? כלום? כי כל העסקה היא באיסור? לא. הוא יכול לקבל את הארונות עד כמה שמותר לו לקבל. זאת אומרת, 4 ארונות מותר לו לקבל. כי היות שהוא שילם מראש, אז הוא קיבל הנחה של 5 במחיר של 4, אז 4 מותר לו לקבל. את ה-5 אסור לו לקבל. זאת אומרת, בכל פעם שהיה איסור ריבית בתשלום הראש, מותר לך לספק את זה ללא הריבית. רק את העסקה כמו שהיא, ללא תשלום הריבית. צריך לדעת. כל פעם שבן אדם קנה מוצר, והוא שילם הראש וקיבל הנחה, והוא קיבל את המוצר במחיר הזול, אז הוא קיבל פה ריבית. זה ריבית רק דרבנן, בדרך כלל, כי החוב נוצר מחמת קנייה ומחירה, ולא מחמת הלוואה. אז אם זה ריבית דרבנן, אומרת הלכה, שאי אפשר להכריח אותו שהוא חייב לשלם, אבל בן אדם צריך לשלם לצאת ידי שמיים. היות שבן אדם מקיים מצוות, ושומר תורה, ושומר מה שחכמים אומרים, והיות שחכמים אסור לעשות ריביות גם על ידי מקח, אז לכן בן אדם צריך לשלם ולהחזיר חזרה את אותו הנחה שהוא קיבל על המוצר. ולצורך הדוגמה צריך לדעת שזה לא דבר פשוט. בן אדם קיבל מוצר בוזלה, כי הוא שילם הראש, המוצר כבר אצלו בבית, חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, הוא חייב וצריך להחזיר למוכר את אותו הנחה שהוא קיבל. דבר נוסף צריך לדעת, שיתר עסקה שישנו על החנות, וכתוב על כל חשבונית וקבלה, או גם תולה לו בחנות יתר עסקה, וכתוב בחשבונית קבלה שהעסקה כפופה ליתר עסקה, נוסח ברית פנחס וכדומה, אז מחייב את הצדדים ללכת על פי יתר עסקה. ואז יהיה מותר. ולמה? כי שילמת מראש. יתר עסקה אומרת שאתה הופך להיות שותף בעסקים ובנכסי המוכר. ולמוכר ישנו נכסים, גם אם הקונה הוא בחור ואדם פשוט שאין לו שום עסקה ונכס, אבל הוא המלווה הרי, הוא שילם הראש, ולמי הוא הלווה? לחנות, והחנות יש לו עסקים, ולכן החנות נותנת לו יותר מוצר מאשר הוא שילם, אז זה לא בעיה של ריבית, אם זה ביתר עסקה. לשאלות בהלכות ריבית, מהשעה 8 בבוקר עד השעה 1 בלילה, בקו ישיר 02-501-5920.